יואב! יואב, איך אתה בסדר? מה יש לך? יואב! אתה בסדר, יואב? אולי נביא לו מים קצת? די, חברים, זה לא... רגע, תצאו רגע לצלם. הלו. ליאון. מה? איפה אתה? תגיד לגונדה שאני לא מגיעה היום. די, אני לא יכול יותר, כואב לי כל הגוף, ואתם מתייחסים אליי ממש מגעיל. נו, די, אתה צוחק עליי? אני מרגיש שכולם נגדי. שכולם יצרו איזושהי ברית מאחורי גבי, ואני לא אתפלא אם יואב הוא זה שבכלל הנהיג את השבט נגדי. אני רציתי להיות ביונסה, אני רציתי להיות סטאר, אני רציתי להיות אצן, ומה קיבלתי? צואה! נו, ליאון, אני בא אליך, אני פה. אז מה שקרה זה שליאון באמת כבר התייאש. עכשיו, עם כל הכבוד לכל התחרות בינינו, אנחנו לפני הכל וקודם כל חברים. אוי, נו באמת, מה, אמרתי לך לא לבוא. זה רק אימון. לא, ממי, זה לא רק אימון, זה החיים שלנו. תראה אותך מוקף באוכל. אני לא יכול, אני חייב לאכול, במנות. אני רעב מת. ממי, זה אתגר שאתה הבאת. ממי, אתה רוצה... תהיה חזק! אתה רוצה בקלאווה? לא, אין זמן לבקלאווה. למה? יש מלא גונדה דברים... מחכה לנו. אתה רוצה סטנגוויץ' חכול? ממי, די, אני הפייבוריט מלא שלו, דברים אני לא טעימים. יכולה אחר. אתה לא הפייבוריט שלו, אני הפייבוריט שלו! ואני מאוהב פה בגונדה! זו האמת! מה? פוארטה קיאסר! נטידו! ממי, יש לי הפתעה בשבילך, אתה מוכן לזה? כן. טאצ'אפ! די, אני לא יכול עם כל האור הזה, אלוהים. כולי כבר עם הבכי והדיכאון. מעולה. טוב, די, הרגת אותי! לא עליי! נו! אתה מוכן לזה? נו. הבאתי לך את נו. אבא שלך! די, כנס לפה! ממי, זה לא אבא שלי, זה גל עוזר תאורן. אז צא, זה לא הוא. תביא את אבא של ליאון. אבא שלך! איך אתה בכלל מכיר אותו? אני מכיר אותו, מה איך אני מכיר אותו? אני מכיר את כל המשפחה שלך. את כולם אני מכיר. את כולם אני מכיר. כל אחד בעולם. אבא! ליאון, דווי, וסתווי, יאללה. פאפה, אתה צריך לרוץ כולו מרתון 5 קילומטר. אבא שלי, קודם כל הוא אתלט. הוא זכה בפרסים, הוא עושה טריאתלונים, והוא רץ ושוחה והכל. הוא באמת, הוא בן אדם שקם ב5 בבוקר כל יום ושוחה ים. כאילו בים, פה כלבים, לא משנה מה. כאילו, היינו רק עולים חדשים, הוא היה נוסע באופניים מרעננה עד ראשון לעבודה, שתבין כאילו ברמה הזאת שלו. אבא, זה קשה, просто не могу. אתה תצא ותתחיל לרוץ. Папа, я не могу, посмотри. Я просто пошел туда, не могу. Рега, папа! Папа, подожди меня! Папа! где ты, папа? אז אבא שלו הגיע ובאמת הצליח להוציא אותו מהמיטה. לא האמנתי שזה קורה, ואז יאללה, מתחילים אימון, חוזרים לאנרגיות. יצאנו משם באנרגיות C להתחיל יום חדש של אימונים. ממי, די, יהיה בסדר, הנה, אנחנו מגיעים לאימון, ואתה תחזור לעצמך. די, כבר הסכמתי, אל תראה לגונדה שאני מכאן. כן. למה שחרתם? היה לי קצת תקלה בבית. חיים שלי. יאללה, בואו, יש לנו אחלה אימון היום, בואו. שימו לב, מה קורה איתנו היום? אז אנחנו הרבה זמן מתאמנים. לא, אתה כל הזמן אוכל. נכון, כי אני אוהב לאכול. יש לך אכילותי. זו מחלה שאתה כל הזמן אוכל בה. אתה רוצה שנחזור לאימון הראשון? לא, נכון? לא. יופי. אז תירגע. כיף למעלה? למטה, אגה, דו, שלא ידעו. טוב, בואו, אני רוצה שתראו את העלייה. נו. די, תסתכלו. מה? יש לנו היום אימון עליות. ממש! אימון גונדה, עליות. די, נו. אימון עליות, די, גונדה. אימון עליות זה לא, אימון נו. שמאוד מאוד חשוב לריצה. זה אימון שבונה אופי. מה, אני כל הזמן עולה. תעלה רגע. אני סובל פשוט. ליאון, אתם זוכרים מה אמרתי לכם באימון לא, הראשון? יש לי אין פיק. ויכוח, הבנתי. ככל יש לי שנתחיל ככה פשוט- נסיים. פשוט יש לי פיק אין ברכיים. בעיה, פיק. יש לי בירקוליטיס. אנחנו מוכנים? פתחו שעונים. רגע, עולה לי קדימה, קורסון, פתחו שנייה. שעונים. אני שנייה. מוכן, אני מוכן. אז אני שלוש, אכלתי. אני מלא. שתיים, אני אחד, אכלתי מלא גו, גו, דברים. גו, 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 גו. יופי, חזק עם הידיים. טוב, האימון הקשה מכל הגיע. עוד צעד, די. עלה לי קורסון, באמת. 2, 1, גו. קדימה, גיבי. עליות, באמת זה הסיוט של כל אדם, במיוחד שלי. הקים אותי בין הצד לעוד אחד, יופי. עוד צעד. לא, בואי הנה. אוקיי, תרגיל הבא שלנו, אנחנו עולים ברמה, אנחנו מרימים את הברכיים כמה שיותר גבוה. עוד יותר חזק. יואב, מה קורה? אני לא יכול. בגלל שראיתי שליואב נורא קשה, יהיה יותר קל. אתה מבין? חזרה עליי בריצה קלה. חורשת האקליפטוס. התרגיל הבא שלנו, יאללה. עולים את העלייה בלייב. אני בסטנדאפ! מוכנים? גו. לא, אתה לא קצות האצבעות. מה זה קצת קצות האצבעות.
אבא! קל לך? אבא! לך תדחוף אותו בעלייה. קדימה, לך תדחוף אותו. עלו לי אנדרופינים. יואב, יאללה בוא. אני לא הצלחתי להחזיק את עצמי יותר. זה מאוד קשה להחזיק בן אדם כמוך 95 קילו. יואב! לא רוצה. אנדרופינים. ליאון, תרוץ, ליאון. יואב, יואב, איך אתה בסדר? מה יש לך? יואב! אתה בסדר, יואב? אולי נביא לו מים קצת? די, חברים, זה לא... רגע, תצאו רגע לצלם. בונה, נראה לי לא מרגיש טוב. חיים? כן, בסדר, אבל יש לו דופק, הוא נושם, אולי הוא הלך לישון קצת. יואב. תעדכן אותי מה קורה, בסדר? ביימת הכל. אני חשבתי שהוא מת! ליאון, תעזור לי, נו. די, כואב לי כל הגוף. טוב, ליאון, יואב, שימו לב. כבר הבנתם, די, אנחנו מתאמנים כבר תקופה ביחד, אז החלטתי לשלב קצת מהחיים שלי עם החיים שלכם. אז החיים שלי זה באמת ריצה ועליות, החיים שלכם זה להיות מתוקתקות, להשקה. פיזרתי לכם פה כל מיני פרטי ליבוש שלקחתי מהבית של אמא שלי. אוקיי? ויש לכם 60 שניות לחזור אליי, לבושות, כאילו הרגע זרקו אתכם מהז'ורנל. מה נבחר? 3, 2, 1, גו! יאללה, תראו לי מה אתם יודעות! זה שלי! קדימה, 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 קדימה! לא להתעכב על אחד! זה שלי. יואב, לא, זה סעיף שלי! אז מה? זה סעיף שלי! 45 שניות! תביא! אבל נגמר שלי, יואב! לא. זה לא מתאים לך 15 בכלל! שניות! יופי, כל הכבוד, כל אני הכבוד! מצליח! יופי, אספנו את כל הבגדים בעלייה הראשונה, עכשיו נלבש אותם בעלייה השנייה. יאללה, קדימה. מהר! תוך כדי ריצה, בוא נלבש אותם, אומייגאד. קדימה, 60 שניות, תוך כדי רגע, ריצה. יאללה, קדימה, יופי! יופי! אני רץ! 30 אני שניות! רץ! 15, ובדיוק! ניצחתי! תקשיב, אני הלכתי על הלוק של ליידי גגה. כאילו, על הלוק הקומופלאז', אתה מבין? ליאון, אתה יודע שאנחנו נמצאים ליד שדה דוב, נכון? ועם הפייטים הנוצצים האלה, שמטוס לא בטעות ינחת עליך. חשבתי שאתה אומר שכאילו אנחנו בשדה דוב ויש פה דוב. טוב, שימו לב, דבר ראשון אני רוצה להגיד לכם שלאורך התקופה שהתאמנו עשינו כמה דברים. התחלנו לרוץ, למדנו לרוץ, רצנו עם טכניקה. חבר'ה, אני מאמין בכם. עוד רגע, יש לנו 5 קילומטר. יואב, אתה מאמין? ואני ממש מאמין שתצליחו אני גם לעשות את מרגיש זה. שהתחברתי ליואב, אני אוהב אותו. יאללה, תנו לי כיף, ניפגש באימון האחרון. יש? זה באימון האחרון. אל תדאג. יואב, אין לך מה לפחד. בוא'נה, תחשוש, שברת תחשוש. אותי. בוא יום נפגש, טוב בוא נפגש. לכולם, ניפגש פעם הבאה. יואב, בוא נלך למסעדה טובה. רגע. בוא נעשה משהו.